אז ככה דוקטור, אני מאוד מודאגת. אני אתמול הלכתי לשירותים. כרטיס? סליחה? כרטיס קופת חולים. כן. הנה. אז כמו שאמרתי, אני אתמול הלכתי לשירותים, ואני פתאום שמתי לב. עוד לא עבר כרטיס, אין לך מה לספר לי לפני שעובר כרטיס, אני לא שומע בלי כרטיס. עכשיו שומע? שנייה, מחכים לכרטיס. אפשר לדבר? עבר, כן. עכשיו אני שומע. אז ככה, דוקטור, קשה לי להגיד את זה אפילו מבושה, אבל אתמול, כשישבתי בשירותים, אני פתאום ראיתי שיצא לי קקי סגול. החולה מדווחת על קקי סגול. לא, אל תרשום את זה, זה לא נעים לי. לא, אבל אני חייב שזה יהיה במחשב. טוב. החולה מדווחת על קקי קוד. שנייה. נאווה, מה הקוד לקקי סגול? של מה? קקי סגול. תנסה 342. 342 זה נותן צואה בצבע אדום, אני צריך קקי סגול. אבל מה זה קקי סגול? אני לא יודע מה זה קקי סגול. יש לי פה פציינטית שמדווחת על קקי סגול. מה אני אמור לרשום? אז תנסה 342 ואז 346. 346 זה כחול בכלל. ומה יוצא מכחול ואדום? סגול. אני מציע שנעשה בדיקת גסטרו, נראה את התוצאות, על פי זה נחליט מה לעשות. ומתי אפשר לעשות את הבדיקה הזו? כרגע התור הבא הוא רק בעוד 8 חודשים. 8 חודשים? אני יכולה למות עד אז. תראי נשמת תרועה בצורה החיים. מה? גברת, זה מערכת הבריאות הציבורית. את רוצה לקצר תהליכים, תלכי לרופא פרטי. רופא פרטי? כן. אני בתור רופא של הקופה לא אמור להגיד לך את זה, אבל בינינו זה עדיף. ואתה מכיר רופא פרטי טוב אולי? במקרה אני גם רופא פרטי. אבל אתה רופא של הקופה, לא? עד 3 של הקופה, מ3 פרטי. עכשיו 3. בדיוק סיימתי משמרת, מעוניינת? כן. שלום, מה שלומך? איך עברה הנסיעה? איזו סמלה יפה. תודה. אז תקשיב, דוקטור, אני... רגע, אם אפשר את הכרטיס. לא, חמודה. לא את הכרטיס הזה. נאווה, 2 אספרסו. תודה לך, רופא גנב. הטלוויזיה של ישראל. 12